להציל. לא, כי אלוהים רצה לבטא את עצמו, והוא ברא את העולם. הנה, אתה עושה את התשובה. יש מלא אנשים שבטוחים שעושה נכון אפילו. נכון. אתה יודע למה, למה זה? כי ככה הוא רצה. הנה, יש תשובה. אתה אומר, לא, זה לא מספק אותי. תסביר למה זה לא מספק אותי. כי אתה ממשיך לשאול על זה למה. אתה לא מוכן לקבל שום דבר כאמונה. אתה אומר, לא, אני לא מוכן לקבל שום הנחת יסוד. איזה שאומרים לך, איזה שאומרים לך, כי הוא רצה להיטיב, זה מניחים הנחה. איזה שאומרים לך כי הוא רצה, מניחים שהוא רצה. ברגע שאומרים לך כי הוא, מניחים שיש הוא בכלל. אתה אומר, לא, לא, אני רוצה להגיע למקום שאני לא אוכל לשאול עליו עוד פעם שאלה. למה אני צריך, למה אני מקבל את זה אז? את מה? אוקיי, את התשובה. כשהתשובה מתקבלת עליי, למה אני מתקבלת עליי? למה לא? ולמה אני רוצה? ולמה אני אקבל את האחדות ואת התשובה? כאילו, זה לא מבין את זה. ולמה? אם זה מתקובל. מה הוא שאלה? נכון, אמרת משהו, אמרת, אני רוצה להגיע למקום שבו אין לי עליו שאלות. ולמה אני רוצה את זה? תסביר לי. למה את רוצה את זה? כן. זה שאלה מעניינת. נכון, אני יודע, אני רוצה שאתה אז אני, אז עוד פעם, אז אני יכול לתת לך תשובה לא מוחלטת. אוקיי. כי התעייפת מהברדק. התעייפתי מהברדק. אומר, עזוב, אין לי כוח, כל הזמן זה. בוא, אני רוצה להבין. נמאס לי ל... רוצה לסבור, נסגור, נבין, פעם אחת. מה לסגור, מה זה הרב שלי? לא, אבל אומר, אני פעם אחת רוצה להבין. או שיש לי משמעות או שאין לי משמעות. לא מסוגל למחשב, לא, יש לך משמעות. אין לך משמעות. יש לך, אין לך, חלקי. רוצה להבין את זה, לסגור את הנושא. יכול להבין שאני לא מבין. מה השכל שבזה? מה השכל שבזה? למה אני רוצה את זה? למה, אני רוצה להבין למה אני רוצה. כמה פשוט. יש משהו שאתה בטוח בו? כן, שאתה קיים. זה שאתה קיים, יש לך רצון, יש לך רצון, יש לך טוב ורע, ונמאס לך מהרע, ולכן אתה רוצה להיות סגור על המנגנון. אוקיי. אז אני רוצה לסגור על המנגנון, כי אני רוצה שיהיה לי טוב. תבדוק אתה מה הניע אותך לשאול את השאלות האלה היום, ולא לפני 10 שנים, תבדוק את זה פשוט, מה הבעיה? זה לא מסובך. לא מסובך, מבחינתי אני כל הזמן על אותו ציר, כל הזמן שואל שאלות. אני אותו ציר לא השתנה, רק השאלות השתנה. אז אני אסביר, בוא נמשיך להסביר, עכשיו תקשיב. אם אתה אומר, אני רוצה תשובה מוחלטת, לא רוצה יותר חצי תשובות, רוצה מוחלט. אתה רוצה תשובה מוחלטת, אתה צריך לבדוק את המנגנון בצורה מוחלטת. מה זה אומר לבדוק בצורה מוחלטת? לא להשאיר שום ספק. אתה אומר, אני רוצה למצוא תשובה שלא יהיה לי עוד ספקות. שמצאתי וזהו. כאילו שאין לי אחר כך עוד משהו לא ברור. אתה רוצה את זה? אתה צריך הכל לבדוק. עכשיו, הכל לבדוק, זאת אומרת שהכל בודקים. אבל אם הכל בודקים שמלחיץ, הכל לבדוק עכשיו. עכשיו, מלא הכל לבדוק. אבל מה שקורה שאתה מתחיל לבדוק את הדברים הרציניים, אתה מתחיל לקבל סחרחורת. למה? כי פתאום העולם זז לך, רואים? פתאום כאילו אתה רגע, ואתה מסתחרר, אתה מבין? עכשיו למה? כי כשאתה שואל את השאלות המוגדרות, טוב, יש לי, אין לי, יש בחירה, אין בחירה, עוד שאלות שאפשר לתפוס, עוד אפשר לתפוס, עוד אפשר לתפוס את ההיפוך, כי בשכל עצמו אפשר לתפוס שיש, אפשר לתפוס שאין. יש שאלות שאתה כאילו מזעזע את הזהות שלך, ואז אתה מזעזע. נכון, נכון, אבל יש שאלות, שאתה כאילו אומר, אתה כאילו מנסה לבדוק מה אנחנו, בוא נבדוק מה אני, על מה הכל מבוסס, על זה שאני מניח בכלל שיש הבדל בין דבר להיפוכו. אז אתה אומר, אולי אין הבדל בין דבר להיפוכו, איך שאתה חושב על זה, אתה מקבל סחרחורת אחורה. אתה כאילו מרגיש, רגע, אני כאילו... זה לא, אתה כאילו לא מסוגל, לא נכנס, כאילו, לא, אין... למה אני לא חושב את הסחרחורת? כאילו אני... אולי אתה בן אדם חכם מדי. לא, אני חושב משהו אחר. אתה לא חכם מדי. אולי אני חושב שזה לא מסחרר אותי. אני לא חושב שזה נראה לי אולי למה. הנה, אתה רוצה תשובה. אולי אתה לא שואל באמת. אבל זה לא משנה, מה זה משנה? או שזה שירות חרבו. לא, רגע, לא, רגע, או שבאופן יחסי... אז זה לא מזעזע אותי, כי כבר הוא מזדעזע מדברים אחרים. לא, זה לא נכון, לא, יש דברים שמזעזעים, לא, תקשיב. יכול להיות שזה מזעזע אותך ברמה מסוימת. השאלה גם בעוצמה של מה שאתה שואל, אני לא יודע, אבל זה לא משנה, מה זה משנה? אני לדוגמה, אני לא אכפת לי, מבחינתי זה שום דבר מזעזע אותי, מה שאתה רוצה, נכנס לך. לא, לא מפחד, כאילו, אני לא מפחד לשאול את השאלות האלה. אתה לא מבין שאם עדיין אתה שואל שאלות כלשהם, זה אומר שעדיין משהו מזעזע אותך? יכול להיות. לא יכול להיות, תקשיב. אם שום דבר לא מזעזע אותך, זה אומר שאין לך שכל. אם אין לך שכל, אז למה אתה שואל שאלות? אתה שואל שאלות רק על דברים שאתה בטוח בהם. לאחרונה שאלת איזו שאלה, ככה או ככה? שאלת משהו? זה אומר שיש משהו שאתה בטוח בו. זה אומר שאתה מזועזע מלחשוב שההיפוך שלו נכון.
אתן דוגמה, נגיד איזה שאלה נגיד שאלת את עצמך לאחרונה. טוב, טוב. נגיד לדוגמה, האם אני בחלום או במציאות? נניח ששאלת את זה. עכשיו, על מה מבוססת השאלה? על כך שיש הבדל בין חלום למציאות. עכשיו, זאת אומרת שמה מזעזע אותך? לחשוב שאין הבדל. אתה מזועזע? זה לא מזעזע אותי. זה לא מזעזע אותי, זה גרעי. יש לך שאלה כלשהי? אם יש לך שאלה, תקשיב. אם יש לך שאלה, זו אומר שמבוססת על הנחה. אני מניח שיש לי, אבל עדיין אני שואל שאלות, זה לא מפחיד. אני אומר עוד פעם, אם יש לך שאלה, יש לך שאלה כלשהי, שאתה שואל את עצמך לפעמים. נגיד שכן, בסדר? אם לא, אז לא. לא, יש לי שאלה, כאילו, אני לא מבין, כי מצד אחד אני נראה לי שאני מבין. רגע, רגע, תקשיב עוד פעם. אם אין לך שום שאלה, אין שאלה. אם יש לך שאלה, זה אומר שהשאלה מבוססת על הנחת כלשהי. זה אומר שאתה לא מסוגל להכיל את זה שההנחה הזאת לא נכונה. אם אתה שואל שאלה. הבנתי. דוגמה לשאלה, תן דוגמה לשאלה. למה אני לא חווה את זה בעוצמה? יפה, למה אני לא חווה את זה בעוצמה? זאת אומרת שאתה מניח שיש הבדל בין לחוות בעוצמה ללא לחוות בעוצמה. זאת אומרת שאתה לא מסוגל להכיל שאין הבדל בין עוצמה ללא עוצמה. זאת אומרת שהמחשבה, האם יש הבדל בין, האם בכלל יש הבדל בין יש עוצמה לאין עוצמה, להכיל את זה ביחד, זה מזעזע אותך, לא, לא. אין אפשרות כזאת. יש הבדל, ולכן יש לי שאלה למה לא חווה את זה בעצמך. אני לא יודע מה זה מזעזע, לא הבנתי. כאילו אני יכול, אני מחשב שאתה אומר לי, זה אני מבין, זה לא מזעזע. היה לך גם חוויה של אהבה, שכאילו, תקשיב, עזבה אותך, נשמע מזעזוע. מה נסגר איתך, אבל? מה נסגר איתך? תקשיב, יש אנשים שאיתם אפשר לדבר גם במהלך השיעור. אני אגיד לך איפה הם נמצאים בתוך הפלאפון. אתה יכול לצאת, לחייג, הם זמינים. הם עכשיו לא זמינים. בסדר? הם בהפסקה זמינים וגם אחרי. בסדר, בואו נתקרב. תקשיב. סתם, באתי להגיד לו, אם אתה רוצה לדבר עם מישהו, יוצא בחוץ, תקשר בטלפון, תעשה שיחה חבר טלפוני. דבר גלגל הצלה. עכשיו תקשיב. אם אתה מרגיש חנוק, אתה צריך גלגל הצלה, יש לך שיחה טלפון. עכשיו בואו נתקדם. תקשיב, אם לך בלב יש שאלה, זאת אומרת שהיא מבוססת על הנחת עבודה. זה אנחנו מבינים? אני מבין את זה. עכשיו, יש לך שאלה כלשהי? השאלה שאני שואל, אני מהר מאוד מפרק אותה, מגיע לזה שאני מניח הנחה, ואני חושב שבאמת אני לא יודע, וזהו. בסדר, בסדר, אבל ברגע שאתה שואל, זה אומר שבאותו השנייה שעברה לך השאלה בראש, באותה שנייה, התודעה שלך הייתה מזועזעת מלחשוב שאין שאלה. אתה בסוף לא אמור להיות מזועזעת, לא... זו שאלה, אני שואל את עצמי. רגע, יש לי שאלה. בוא נגיד שעכשיו אתה לא מזועזע, אבל פעם, היה לך זה? שהיא מזועזעת. יפה, בסדר, אז אתה עברת את זה, ועכשיו התרגלת גם לזה, בסדר, בסדר. כאילו, השאלות של הג'ננה כבר פחות מלחצות אותי. לא משנה, אם זה לא עיקרון. אם יש לבן אדם שאלה, זה אומר שיש לו הנחת עבודה, וזה אומר שהתודעה שלו לא מסוגלת לתפוס את זה שההפכים של השאלה הם אחד. עכשיו, לגביך, אתה שואל שאלה, זה אומר שאתה מניח הנחה. עכשיו, אתה צריך לבדוק האם מה שאני מניח, אם זה נכון או לא, אבל אתה מזועזע המחשבה שאומרת שאולי זה לא נכון, מה זאת אומרת אולי זה נכון? זה נכון. אני רוצה שאלת הדברה, אני מניח הנחה. הנה, קח דוגמה, הוא אמר נגיד שהוא לא מזועזע. כן. הוא נגיד התעטש. ראית שהוא הזדעזע? עכשיו, למה הוא הזדעזע? כי הוא הזדעזע מהמחשבה שיקרה משהו מסוים. זה גם נקרא מזועזע. לא, זה עסק של גרגיר. אם נגיד עכשיו כל הביתה נשרף, לא יודע מה. עכשיו תגיד לא אכפת לי, נכון? אני אמרתי לא אכפת לי, אכפת לי. אוקיי, זה אכפת לי. רגע, רגע, זה בית מסוים אכפת לי, אבל לא יודעת זה כאילו... מת, כאילו זהו, מת העולם שלי. או, והנה לי גמות העולם. לא, זה נראה, זה משל, כאילו. בוא נניח, כן, כן. אז מה את העולם, זה לא כזה... בוא נניח, עכשיו אתה רואה פה טרוריסטים. עכשיו אתה רואה פה טרוריסטים, נשק, מתחילים לראות. אתה ישר בורח. אני בורח. רגע, אתה בורח אינסטינקטיבית? בורח. זאת אומרת שאתה מזועזע, אתה לא מסוגל לתפוס שזה לא משנה בכלל. איך אפשר לתפוס שזה לא משנה? אי אפשר, אי אפשר, זה מזעזע. אני עדיין אי אפשר. אי אפשר, זה מחשבה מזעזעת. מה, להגיד שאי אפשר? אני עדיין לא הבנתי את הקשר. אני יכול להחפות את זה, ועדיין לרוץ, מה קשה? אם אתה רואה מישהו עונס ילדה בגיל 4, אתה לא תזדעזע מזה? ואלוהים לא רואה את זה? מי אלוהים עוד פעם? הוא עושה את זה.
אין אלוהים. המציאות, המציאות. המציאות, המציאות. אני שאתה מגדיר אלוהים, אני אומר, אתה מסיר אותי אחורה בראש כל הזמן. תקשיב, כשמישהו מבצע פשע, זאת אומרת, אתה מזועזע מהמחשבה שיש מישהו אחר. כן, זה לא... נגיד שמישהו מבצע פשע, ההוא שמבצעים עליו את הפשע, הוא מזועזע, הוא אומר, מה עושים לי? נכון, למה עושים לי את זה? אבל ההוא שמבצע את הפשע, הוא לא מזועזע, הוא עושה את זה. אין עובדה, הוא עושה. באותו רגע, הוא יכול להזדעזע בעתיד. נכון, וגם הוא שעושים לו את הפשע, גם הוא יכול לא להזדעזע בעתיד. אני אעלה לאישות דרך אגב. מה זה אומר רגע? מה זה אומר? ומה האמת? האמת היא ששניים, יש את שני היבטים. יש היבט שאומר שזה מזעזע, ויש היבט שאומר שזה לא מזעזע. שפעם קראת נייר, קראת פעם, יצא לך פעם לקרוא חתיכת נייר. שמעת רעש? אתה יודע למה? הנייר היה מזועזע. היה... תבין עכשיו, אתה לא קולט את זה שהוא מזועזע. אתה אומר, יאללה, בוא נקרא עוד נייר. אבל היית צריך לקלוט, הוא מזועזע. תבין? עכשיו, מה האמת? האמת היא שכל דבר זה מזעזע. זה שאתה זז בכיסא, זה גם מזועזע. אתה יודע כמה חיידקים זז בימין ובשמאל, שאתה זז? איך שאתה זז, אתה אשר דוחף מלא אוויר לשם. כאילו, מה יש לך? תן לאוויר לנוח. אתה עושה ככה, מעיף את האוויר. תבין? רציתי לשאלת הדברה לגבי אני מה אתה אמר, אתה אמרת שאני... אני מניח הנחה. מה שאני בא לומר, אם אתה רוצה שקט... כן, אתה אומר אני אבל אפילו לא מניח את זה, זה ככה זה. זה לא מונח לי. זה ככה זה בכלל. לא, זה ככה לא, ככה זה כאילו זאת, אני מניח. אה, זה לא אני מניח. זה בכלל לא מניח, זה מונח לי בראש. אתה בטוח בזה, ובזה אתה בטוח. כן, זה ברור, כי אתה בטוח, אבל בזה אתה בטוח. נכון, נכון, תפסת את השיטה, תפסת את השיטה. זה... כשאתה אומר שאתה בטוח במשהו, אתה בעצם אומר, אני מזועזע מלחשוב שזה לא נכון. אני לא מזועזע, אני בכלל, אין דבר כזה, מה אנחנו מדברים עליו? הוא מזעזע, זה לא תגיד. זה ככה. נכון, כאילו מה אתה מדבר? ככה זה, מה אתה בכלל מניח? אני מניח, כאילו... אני מניח? מי אתה מניח? זאת המציאות, מה אתה רוצה שאני אתחיל לשאול שאלות לא נכונות? מה אתה רוצה שאני אשתגע? אתה רוצה שאני אשקר? לא, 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 אתה תמיד אומר קצת את האמת שלך. אתה רוצה שאני אשקר? אתה רוצה שאני אשקר ואני אגיד שאני מניח? אני לא מניח, זה מונח לי בראש. אני עכשיו ניתן לך תשובה. אבל זה האמת, זה האמת, אבל תהיה צמוד לאמת שלך. אני אתן לך תשובה, אני אתן לך תשובה. אני אתן לך תשובה. אם תהיה צמוד לאמת שלך, לא תגיע את הרחוק. עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב. עכשיו תקשיב, אז ככה, קודם כל תשובה ראשונה אומרת, אם יש לך מלא שאלות, קח אותם צעד אחד קדימה עד הסוף. ואם צעד אחד קדימה לא מספיק, קח אותם אין סוף צעדים קדימה, לך לשורש. לך קדימה, קדימה, לשורש. תשאל את עצמך, תבדוק את הנחת היסוד, תראה שהנחת היסוד הראשונה היא שאתה מניח משהו בכלל, תשאל, האם המשהו הזה נכון, ואז אתה תקבל סחרחורת, מה זאת אומרת? כאילו אתה אפילו לא תצליח לחשוב על זה שזה לא נכון, כי אם אתה לא חושב על זה שזה נכון, אתה לא קיים בכלל, זה כאילו, תבין, כמה שחוויית הקיום חזקה, ככה קשה לך לחשוב שזה לא נכון. ואתה רוצה לדעת כמה קשה להתנתק מהשכל? כפי כמה שאתה חווה שאתה קיים. כי הקיום עצמו הוא מתוך ההנחה. כאילו יש כלום, כלום, שמניח משהו. ותראה כמה חזק הוא מניח עד כדי כך שנוצר ישות. עכשיו, אתה רוצה לדעת כמה קשה לשאול, תבדוק כמה... תראה כמה אתה קיים. אבל אני לא יכול להרער על זה, כי אם אני אראה... בסדר, בסדר. לא, אבל זה... אני כתב בידי הרבה פשוט. כל הנפרדות זה בגלל הראשון. כל הנפרדות זה חייב להיות ככה, זה חייב. תקשיב, אני תכף אתן תשובה גם לאלה שכמוך. אל תדע, גם לך יש... יש גם תשובה שאומרת שאין תשובה, אבל אני תכף תשובה אחרת, אל תדע. עכשיו תסתכל. אבל אל תהיה בטוח שאני אעשה את זה. לא, כי מה... בוא נמשיך, בוא נמשיך. הנה, תקשיב, תקשיב. אני רוצה להסביר אותם, אני רוצה להסביר אותם. אני רוצה להסביר אותם. חוויית הקיום היא עוצמתית. עכשיו, שנייה. עכשיו, היא עוצמתית, ולכן, כפי כמה שהיא עוצמתית, ככה גם קשה לך להטיל ספק בדבר שיוצר את חוויית הקיום. כאילו, חוויית הקיום היא עוצמתית, כי יש איזו אמונה מאוד חזקה. אתה נמשבר אותה. חכה. וינבו אותו משהו, לרגע אני משחרר אותה. למה? שרגע, רגע, אני אתן גם לך תשובה, תנשום עמוק. עכשיו תהיה כמו קרית. עכשיו תקשיב, עכשיו תסתכל. עכשיו, והוא שואל, אבל איך אני משחרר אותה? למה? הוא עוד פעם מניח את אחר.
הוא מניח שהוא צריך לשחרר אותה, הוא מניח שיש הנחה, הוא מניח שיש את מי לשחרר, הוא מניח שיש מה לשחרר, הוא מניח שיש, הוא כל הזמן מניח הנחות. זה הכי קל, זה הכי פשוט, זה אוטומטו. והוא מניח שזה גם הכי פשוט. וככה אנחנו רגילים. נכון, אנחנו גם רגילים לסבול, אנחנו גם רגילים לסבול, נכון? במין הסתם, כן, רגילים ליהנות. נכון, רגילים ליהנות, רגילים לסבול. יש לנו את ההגדרות, יש לנו את ההנחות. וגם רגילים גם לקטר, נכון? וגם רגילים להגיד איזה, בקיצור, זה עובד ככה. אני אומר לך טיפ, אל תקשיב לטיפים שלי. עכשיו אני אתן לך תשובה אחרת. טוב, התשובה הזאת הבנו אותה, הבנו אותה, עכשיו אתן תשובה אחרת. אתה אומר, תקשיב, אין דבר כזה, לא יכול לשאול. אוקיי, אל תשאל. מה שאתה לא יכול לשאול, אל תשאל. מה שלא נראה לך הגיוני, אל תשאל. אבל תצמד לאמת שלך. מה האמת שלך? ביום יום. תהיה אמיתי עם עצמך ביום יום. כל פעולה ופעולה. אני בטוח שזה ככה, או לא בטוח שזה ככה. אני בדוגמה, תכף דוגמה. נגיד שגנבו לך את הכסף. אז מה אמרת? אמרת, אם באמת גונבים לי את הכסף, אמרת, מה זאת אומרת? הנה, הוא גונב לי את הכסף. וזה נקרא שקפצת מעל הפופיק. מה זאת אומרת? אתה הלכת ישר לשאלה המופשטת מדי. עכשיו, אתה רוצה לעבור לשאלות המופשטות? תשאל האם בכלל משהו קיים. אתה יודע? אתה אומר, לא, עזור, מה זה אומר משהו קיים? משהו קיים. אוקיי, אז בוא נחזור לשאלות הכי החיצוניות. אל תשאל האם גנבו לי את הכסף, תשאל האם זה רע שגנבו לי את הכסף. תשאל שאלה פחות מופשטת. אתה ניסית במכה אחת להרוס הרבה נפרדות. אתה גם ניסית, כי אם היית אומר שלא גנבו לי, אז זה גם לא רע. נכון? אתה כבר קפצת ישר כבר לשלול את כל האירוע. עכשיו, זה כבר קפיצה גדולה. עכשיו, אתה רוצה לקפוץ קפיצה גדולה? תקפוץ עד הסוף. תשאל, תלך לשורש. מי אמר? לא, מה אני יודע? בטוח? כלום. משתיק אותך. זאת אומרת, לא, אני לא יכול. אתה לא יכול? אוקיי, אז אל תקפוץ. עוד פעם, אני גם יכול לקפוץ. בסדר, זה לא משנה. אני אומר, בעיקרון, אתה כאילו ניסית ללכת יותר מדי, אבל לא מספיק רחוק. כאילו, תשאל את עצמך, שאלה חיצונית, נגיד שמישהו מנסה לגנוב לך כסף, תשאל האם באמת זה ישפיע על החיים שלי, האם באמת זה יעשה את החיים שלי רעים, האם באמת זה מחויב למציאות שזה רע, תמיד את השאלות האלה תשאל. מה התנתן לי השאלה? שככה הוא ירגיש פחות, ככה הוא יבין את המצב שלו יותר טוב. רגע, וכל התשובות היא כן. עכשיו, זה עצור. ואז את שהוא אומרת, כן, גונב לי, זה רע. כן, זה רע, כן, זה...